אז בין אם הוא בתפקיד אחראי מאוד, או נניח רופא עכשיו בחדר מיון, כן? בטיפול נמרץ, או אדם שמנהל את חייו, בכל מצב, בכל נתון, הוא יודע שבסופו של דבר הוא הכלי, הוא צריך לעשות את המיטב ואת ההשתדלות המקסימלית עד איפה שידו מגעת, אבל בעצם הכוח הוא בא מלמעלה, ולכן הוא יכול לפרוץ כל תקרת זכוכית וכל דבר ולהגיע לכל מקום, כן? משום שהכוח שלו הוא מתחבר לאין סוף, הוא מתחבר למקור כל הכוחות כולם, אז זה מבחינת ככה הקישור גם לשמחה וגם לאמונה ולתרבות היהודית. ועכשיו בבקשה יהלומית, נשמע את ההרצאה המרתקת. תודה לך. אז באמת ערב טוב ותודה רבה, בהחלט, אנחנו בחודש אדר, וזה חודש חזק מאוד שהשמחה שם פורצת גדר, שמחה שבאמת נותנת לנו כוחות נפש להתגבר על הכל, וגם אדר זה אומר שאין דבר רע, אז באמת לקחת את התקופה הזאת ולמנף אותה ולפרוץ גדר ולפרוץ את כל תקרות הזכוכית שמגבילות אותנו, ולהיות ממש באמונה ובשמחה, כי ממש השמחה היא מתקת דינים, פותחת מרחיבה את הלב, בריאה לגוף, בריאה לנפש, מחזקת את המערכת החיסונית, בהחלט לגמרי מתחברת לכל מה שנאמר כאן. אז אני ממש מתרגשת, אני מודה, זאת הפעם הנוספת שאנחנו נפגשים כאן, ואני אציג אותם למי שלא מכיר אותי. שמי יהלומית, אני מורה להנדסת תוכנה ומדעי המחשב, בוגרת הוראת המדעים מהטכניון, אני מלמדת במגמות מדעי המחשב בתיכונים ובמכללות, וגם אני באה מעולם האימון. אז היום אתם פוגשים דווקא את הצד האימוני שלי, את העונה הימנית מה שנקרא, ואנחנו בכל זאת נקבל פה הרצאה שהיא אוטודידקטית והיא מאוד מובנית, שמלמדת מקבלת פה אלגוריתם שמגיע מעולם המדע לעולם ההתפתחות האישית, והשילוב הזה מאוד מרתק, ואני מאוד שמחה לשתף אתכם פה במצגת ובהרצאה. אז אני משתפת מסך ברשותכם. כן. אז קודם כל אני מבינה שאתם רואים עכשיו, תגיד לי שרואים ושומעים? יש? אז קודם כל אני רוצה לברך ולהודות לניר קובי, שהוא מנהל את התרבות היהודית בזמרין, ומארח אותי כבר בפעם השנייה, ואנחנו רואים פה שלמרות הקורונה הייתה פה הרצאה בפארק המושבה, ולמרות המגבלות, אנחנו עמדנו במגבלות, והראינו שאנחנו יכולים לשמוח ולקבל הרצאות ותוכן איכותי ומקצועי, גם בתנאים מאתגרים. אז היינו במושבה תחת כיפת השמיים, וממש פרצנו את כל הגדר, הייתה פה אירוע מאוד מרגש. ההרצאה הייתה חיים יצירתיים מעבר לפחד, כיצד להתגבר על הפחד ולחיות חיים טובים, מאושרים, יצירתיים ומשמעותיים. אז אם אתם פה, זה הרצאת המשך, זה מה שנקרא הרצאה למתקדמים. אז באמת תודה, ומאוד מכבדת ומעריכה את הכבוד ואת הנוכחות שלכם כאן, מאוד מחמם את הלב. אז הנה ככה מזכרת למי שיש פה אנשים שחוזרים מה שנקרא, זה היה אווירה מדהימה ומרגשת בפארק, אני ממש מתרגשת לבוא עוד פעם, חוויה באמת מאוד מרגשת. אז ההרצאה שלנו היום היא הרצאת המשך, לשבור את תקרת הזכוכית, לנצח את הפחדים שדיברנו עליהם בפארק המושבה, לעוף הכי גבוה שרק אפשר. ולמה הכי גבוה? כי ברגע שאנחנו מנצחים אותם, אנחנו מבינים שלא היה שם כלום למעט אשליה. והמעוף הציפור שיש לו את כל השמיים פתוחים, שום מגבלות, מה שנקרא מלך העופות, ממש גם עם ישראל משול לנשר, שנהיה כמו נשר בשמיים. אז זה ממש מאוד חזק, המטאפורה לנשר. המשפט הזה לקוח מתוך הספר של יונית עובד, שאני מאוד מחוברת אליה, אדם מאוד רוחני, שמחובר לבורא וליהדות, ולהתפתחות האישית שמחברת בין האהבה ובנשמה הגבוהה, והתגברות על פחדים שמעכבים אותנו להצליח בכל תחומי החיים. אז זה ממש ככה, הנשר ילווה אותנו מתחילת המצגת ועד סוף המצגת,
ואנחנו נהיה כנשרי שמיים ונפרוס את הידיים שלנו גבוה גבוה, וממש נצליח ונעוף ונראה את הדברים בצורה גם יותר ממבט הציפור, מה שנקרא, ממגובה הגבוה, אז באמת הבעיות מתגמדות והאתגרים נעשים קטנים ממעוף הציפור. אז בואו נסביר בכלל מה זה בכלל תקרת זכוכית. אז יש פה תמונה שמראה לכם תקרת זכוכית, אוקיי? אנחנו רואים שהזכוכית היא שקופה, זאת אומרת שאנחנו יכולים לראות מה שקורה מבעד לזכוכית, אבל יש חסימה. יש תחושה שאנחנו רואים, אנחנו יודעים גם מה אנחנו רוצים להשיג, אבל משהו שם מפריע. ומטרת ההרצאה זה לקבל כלים וממש שיטות, איך לפרוץ את תקרת הזכוכית ולממש את החלומות שלנו, ולהגשים את כל המאוויים שלנו, את כל מה שאנחנו באמת באמת רוצים בכל תחומי החיים. בכל תחום שנרצה, מה שעוצר אותנו, אנחנו או נפרוץ את תקרת הזכוכית, או שפשוט נדחוף אותה. אוקיי? אז המושג של הגשמה ושל התעוררות, כדי להגשים צריך קודם כל להתעורר. תמיד אומרת שכדי להגשים חלום צריך להתעורר. אז זה באמת מושג של התעוררות, להגשים את החלום ואת המהות ואת התשוקות שיש בתוכנו. אז זה באמת שקוף, אנחנו רואים, ולפני שמסתכלים על כל האתגרים שבחוץ, ההרצאה נכנסת פנימה, להבין מהי תקרת הזכוכית הפנימית שלנו, ולהזיז אותה הצידה. אז אנחנו רוצים פה להניף את הפטיש ולנפץ את התקרה, והמציאות באמת תסתחרר, לשחרר אחיזה, ולהגיד שתקרת הזכוכית בעצם, כמו שהבנו מההתחלה, מהלוגו של ההרצאה, תקרת הזכוכית עשויה מפחדים. ואנחנו באמת מפחדים לנפץ אותה, אבל אנחנו באמת נעשה את זה ביחד במהלך ההרצאה. אז תקרת הזכוכית, המושג הזה מגיע מהניסוי עם צנצנות הזכוכית. מפה הגיע הביטוי הזה של תקרת זכוכית. אז מה שאתם רואים פה זה ניסוי שנערך על פרעושים, שהכניסו אותם בתוך צנצנת, סגרו אותם, ואז הפרעושים שיכולים לקפוץ מאוד מאוד גבוה, הסתגלו ולמדו לקפוץ רק בגובה של הצנצנת זכוכית. לאחר מכן המנסה, החוקר מוציא את המכסה, והוא מה הוא רואה? שאותו פרעוש עם יכולת קפיצה מאוד מאוד גבוהה, השתרשה לו האמונה שזה מה שהוא יכול. ומפה נולד הביטוי תקרת זכוכית. Training fleas requires a glass jar with a lid. The fleas are placed inside the jar and the lid is then sealed. They are left undisturbed for 3 days. Then, when the jar is opened, the fleas will not jump out. In fact, the fleas will never jump higher than the level set by the lid. Their behaviour is now set for the rest of their lives. And, when these fleas reproduce, their offspring will automatically follow their example. אז מה שאנחנו רואים פה, שהוא אומר שהפרעושים כבר קיבלו, התעלפו מה שנקרא, כי עברו אילוף. Training fleas requires a glass jar with a lid. הפרעושים עברו כבר אילוף, הוציאו להם את המכסה, הם נשארו באותו גובה, שפכו אותם, הוציאו בכלל את הזכוכית, הם נשארו באותה התנהגות נרכשת ונלמדת. ומה הוא עוד אומר? שההתנהגות הזאת עוברת לצאצאים שלהם. זאת אומרת, זה כל כך חשוב להבין שאנחנו כהורים ואני כאימא לילדים מעבירה את זה הלאה בהורשה. זאת אומרת, אם לנו יש גבול, אותו גבול אנחנו נוריש לילדים שלנו. ולכן אני חושבת שההרצאה הזאת היא כל כך משמעותית ומדהימה, ומעבירה את זה הלאה לילדים שלנו. להבין שאם לנו יש תקרת זכוכית, אנחנו אפילו מחויבים בשביל הילדים שלנו ללמד אותם שלא, שהם יכולים יותר, והם יכולים להצליח, והם יכולים להגשים את החלומות שלהם ואת המאוויים שלהם. וזה מאוד מאוד מרגש. גם הסרטון הזה מראים את אותו הורה שהילד משחק כדורגל ואומר את כדורסל, ואומר לו, אבא, אני הולך להיות מקצוען.
ואז האבא אומר, לא, אתה לא תהיה מקצוען, כי אני בעצמי לא הייתי מקצוען בכדורסל, אז אין לך סיכוי להיות מקצוען בכדורסל. ואז בעצם אנחנו רואים פה את ההוכחה שהאב הוריש לילד את הגבול של תקרת הזכוכית. הילד מבחינתו אין לו גבול, אבל ההורה, מה שנקרא, שבר אותו, וממש לא נתן לו. וברגע מסוים בסרט רואים שהוא קולט את זה, ואז הוא עוצר והוא אומר, לעולם אל תגיד לאף אחד שאתה לא מסוגל, גם אל תאמין לאבא שלך שאומר לך שאתה לא מסוגל, הוא פשוט קלט את זה. אז אנחנו כהורים גם צריכים לקלוט את זה ולשים לב. אני כמורה גם מאוד מאוד משפיעה על הילדים שלי ולתלמידים שלי שאין להם תקרת זכוכית, שהם יכולים לממש את עצמם, להצליח בכל תחום. זה כל כך חשוב, גם כהורה, גם כמורה, גם כאדם, לתת את המודל הזה. יש מה שהוא אומר לילד, לעולם אל תיתן למישהו להגיד לך שאתה לא יכול לעשות משהו. יש לך חלום, לך תשיג אותו, period, נקודה. ולהגיד את זה גם לילדים שלנו, ולהגיד את זה לתלמידים שלנו, להגיד את זה גם לעובדים שלנו, לקרובי המשפחה שלנו. יש לך חלום, go, תעשה את זה. יוסף שהיה בתוך אדם שאיש החלומות, הגשים את כל החלומות שלו, לא הייתה לו שום תקרת זכוכית. ממש ככה, לקחת מודל, להבין שזה כל כך משמעותי שאנחנו אפילו מצווים לזה, להמשיך את המורשת הזאת ולתת לילדים שלנו את התחושה שהם יכולים לממש את עצמם ולהצליח. אנחנו לא נחיה פה לנצח, ולתת לילדים כלים ולתת להם את הכנפיים שהם יכולו להאמין בעצמם, זה דבר מאוד מאוד חזק, זאת אחריות ממש גדולה של הורה, של מורה, להאמין בו. לא במקרה בחרתי את הסמל שאתם רואים פה בצד שמאל למעלה, את מעוף הציפור, את העית, לתת לילדים, לתלמידים, את הכלים ואת היכולות, לתת להם כנפיים, ואז הם לא פוחדים שהענף שעליו הם יושבים יישבר, כי יש להם כנפיים. וזה מאוד מאוד חשוב. ובגובה הזה באמת, הם יכולים תמיד להמריא לכל מקום. אני אומרת שאני מלמדת את הילדים שלי לעוף, ואז הם יעופו לכל מקום, לכל גובה, לכל יעד. אם יש להם חלום, הם יגשימו אותו, period, נקודה. ותמיד הם יכולים לחזור הביתה, לחיק האם, לחיק המשפחה, לתת לילד את הביטחון שיש לו כנפיים, שהוא מסוגל להגשים ולפרוץ כל חלום, כל משאלה, כל תשוקה שיש לו בחיים. מאוד מאוד חשוב. אז לשאול את עצמנו ככה, איזו תקרת זכוכית יצרתי בתחומים שונים, ועכשיו אני בוחר לעבור אותה. זאת אומרת שהתקרת הזכוכית זה גבול שאנחנו יצרנו לעצמנו, זה גבול דמיוני, זה גבול שקוף, כן? כמו שראינו בזכוכית, היא שקופה, זה גבול שקוף, זה ממש ככה. אז באמת לשים לב שאנחנו יצרנו את זה ואנחנו בוחרים עכשיו ביחד לעבור את תקרת הזכוכית. כל אחד בתחום שהוא זקוק לו. יש אנשים שפרצו תקרות זכוכית בקריירה, ויש אנשים שפרצו תקרות זכוכית בזוגיות ובמשפחה ובתרומה לקהילה, וישנם תחומים אחרים שצריך בהם לעבור איזשהו תהליך גם שם לפרוץ. אז הנה קדימה, הגיע הזמן שלך לפרוץ. הגיע הזמן שלך לפרוץ. אנחנו רואים פה את התנועה של כוח, של אנרגיה. אי אפשר לפרוץ ללא אנרגיה, זה לא יקרה מעצמו. המושג של פריצה גם מגיע מתחום המדעים, מתחום של אלקטרוניקה, טרנזיסטורים, נקודות פריצה, דיודה נפרצת, אז יש שם התנגדות, אלקטרונים ופרוטונים בעולם המדע, זה גם מגיע משם, צריכה להיות שם אנרגיה. וניר אמר את זה יפה מאוד, שהשמחה וההרגשה שלנו נותנת את האנרגיה. אז אנחנו נמצאים בחודש אדר, והחודש הזה הוא חודש אנרגטי. זה זמן שמה שנקרא ונהפוך הוא. יש לנו הזדמנות לפרוץ גדר, לפרוץ את הגבול. יש לנו פה אנרגיות עכשיו בחודש הזה במיוחד. אז הנה הגיע הזמן, it's about time. אז אם חיכינו להרצאה הזאת, אז אני ממש מתרגשת, כי אני אומרת שאין מקרה, והכל זה מהשם, ובאמת, אז הנה, אז הכל נרקם ככה שאנחנו נהיה פה ביחד עכשיו, והגיע הזמן לפרוץ. It's about time. אז ככה, אני רוצה לתת לכם פה ככה טיזינג כזה קטן, אמנם נתב"ג סגור, אבל אנחנו יוצאים לטיסה. אנחנו יוצאים להמריא עכשיו, אני ממש מתרגשת יחד איתכם,
הגענו פה לטיסות יוצאות, departure, ואנחנו נכנסים פה בעוקף מים דרך מטאפורה, ואנחנו הולכים לטוס. עכשיו, כשאנחנו הולכים לטיסה לנתב"ג, אנחנו מתכוננים, לא באים לשדה תעופה כאילו היינו בסופר, אנחנו צריכים להתכונן, להתארגן לטיסה. אז הנה אני מביאה לכם פה אלגוריתם ממש מדעי, שממש מובנה איך לעשות את התהליך הזה כדי לפרוץ את תקרת הזכוכית שלך, את תקרת הזכוכית שלך. אז דבר ראשון צריך להתעורר ולהחליט החלטה נחושה לצאת למסע. אנחנו לא נגיע לנתב"ג ללא החלטה לטוס, החלטנו. אז אנחנו באמת הגענו למצב הזה שאנחנו קמנו, עיננו את עצמנו, מה שנקרא, יצאנו מאזור הנוחות שלנו, התעוררנו, יש כאן wake up call, זהו, אנחנו עושים את זה, it's about time. אז הנה החלטנו ואנחנו כאן, וזה מאוד מאוד מרגש. השלב השני זה הכנות לפני המסע. אז כמו שלא מגיעים לנתב"ג, ככה פתאום ללא כרטיס טיסה, ללא הזמנה, ללא דרכון בתוקף, ללא מטבע זר, ללא הכנה, אז יש גם פה הכנה לפני המסע להגשמה. השלב השלישי שאנחנו נלך לדבר עליו זה איך אנחנו מתנהלים תוך כדי ובזמן המסע, ואילו אתגרים אנחנו נפגוש שם, ואיך גם נתמודד איתם. כדי לדעת, כי אם זה היה קל, אז כל אחד היה פורץ את תקרת הזכוכית, אז אנחנו נקבל את הכלים איך לעשות את זה. ומה קורה כשהגענו ליעד? אוקיי? הגענו ליעד. אז אלה 4 השלבים שילוו אותנו במהלך המצגת הזאת. אז חיים חדשים מתחילים מהחלטות חדשות. אם נזכר בעבר שלנו, ההחלטה, מה ללמוד, איזה מגמה ללמוד, אני למדתי מגמת אלקטרוניקה, מדעי מחשב, פיזיקה, ביולוגיה, כל אחד מה הוא בחר, מה הוא החליט ואיך זה משפיע על החיים שלו. החיים חדשים מתחילים מהחלטות חדשות. אם נזכר על החלטה להתחתן, החלטה למקום עבודה, החלטה איפה לגור, ההחלטות הן משנות באמת חיים. חיים חדשים מתחילים, ההחלטה להביא ילדים, ההחלטות האלה מעצבות את החיים ואת הגורל שלנו. אז השלב הזה זה שלב מאוד מאוד קריטי, ויש אנשים שיהיו פה בתוך כיכר ההחלטה וכיכר ההתלבטות, יסתובבו ויסתובבו ויסתובבו ולא יחליטו. אז זה שהחלטנו זה מדהים. אז לגמרי, זה כבר יצאנו למסע. זהו, זה פשוט התקדמות אדירה, זה שהחלטנו כבר, אז זה השלב היסודי העמוק והאיתן לפני היציאה למסע, יש פה הבחנה, ערנות, התעוררות וקבלת החלטה אמיצה. עכשיו למה אני אומרת אמיצה? כי אנחנו יודעים שיהיו פה אתגרים, ובכל זאת אנחנו הולכים להיכנס בהם מה שנקרא, להתמודד איתם, לגדול מעליהם, להתגבר עליהם, וממש לקחתי פה תמונה של טיפוס על מסע, להגיע לגובה גבוה יותר, לשיח גבוה יותר, להתקדם. ו-decision זה מילה שמגיעה מלטינית והיא נקראת decide, וזה אומר לחתוך. לחתוך זה אומר שאת כל ההתלבטויות הקודמות חתכנו והחלטנו, שזה מה שאנחנו הולכים לעשות. אז ברגעי ההחלטה שלך גורלך מתעצב, וזה מאוד מאוד מרגש, כי לקבל החלטה זה מביא אותנו לדרגת האחראי, לדרגת המנהיגות, לדרגת האחריות, ו-responsibility זה 2 מילים שנדבקו ביחד, זה responsibility, היכולת להגיב, ופה יש פה כבר עליית מדרגה, ובאמת מעטים מאוד מאיתנו מהאוכלוסייה הם בדרגת מקבלי ההחלטות. גם בארגונים יש הרבה עובדים, יש מעט מקבלי החלטות, מעט מנהלים, סמנכלים, יש מעטים. אז אנחנו ברגע שהגענו לקבלת ההחלטה, אנחנו כבר עברנו לדרג של מקבלי ההחלטות, של המובילים, של המנהיגים, של האחראים, וזאת אחריות. ולהבין שאם החלטתי, אז זהו, אז אני אומרת לעצמי שהכל אפשרי, כי ברגע שהחלטתי, אז ראיתי בבוא עיניי שזה יקרה. ו-impossible, עוד פעם, זה 2 מילים שהתחברו להם ביחד, זה אומר I am possible, אני יכול, זה אפשרי עבורי. ואמר נלסון מנדלה, it's always seems impossible until it's done. אז הרבה אנשים חשבו שזה יהיה בלתי אפשרי עד שזה נעשה.
אז הכל אפשרי למי שמאמין, ופה הנושא של האמונה, למי שמאמין לא מפחד, יהיו לו אתגרים, אבל תהיה לו אמונה חזקה מאוד. אז למי שמאמין שהכל אפשרי, יודע להחליט במדויק מה הוא רוצה, חווה את זה בדמיונו, הוא רואה את זה בבוא עיניו, מרגיש כמה שזה חשוב, השמחה והרגש וההתלהבות וההשראה והתשוקה להשיג את המטרה הזאת, להשיג את החלום הזה. איך הוא אמר לילד? אם יש לך חלום, לך תשיג אותו, נקודה. אז בוודאות מוחלטת, הוא אמר נקודה. אז האפשרות הזאת הולכת להפוך למציאות. בן האדם יודע בוודאות, הוא רוצה לראות בוודאות את בן בת הזוג שלו, את הבית שלו, את המשפחה שהוא הולך להקים, את הרווחה הכלכלית שיש לו, את ההצלחה שלו בכל תחום בחיים שלו. הולך להפוך למציאות. רק להגיד את זה שזה הולך להפוך למציאות, זה כבר מדליק. זה כבר נותן בעירה בתוך הנשמה. אז הנה התקדמנו לשלב השני, יש לנו הכנות. גם אם החלטנו להתחתן, אוקיי, אז צריכים להתכונן, צריך למצוא מקום, צריך למצוא את הרב, צריכים לעשות הכנות לקראת יציאה. ואם החלטנו לקנות בית, אז צריכים לחפש, צריכים להכין את המשכנתא, צריך להתארגן, יש הכנות. וככל שנהיה מוכנים יותר, ההצלחה תהיה גדולה יותר. ישנו משפט שאומר שההצלחה אוהבת הכנה. אז זה ממש ככה, הכנות לקראת היציאה למסע, עוד לא יצאנו אפילו. איך נתנהל ומה יקרה כשנגיע ליעד. אז יש פה גם מורים אני רואה פה וקולגות שלי, אני לימדתי שנים רבות בבית הספר הטכנולוגי של חיל האוויר, ואלה התלמידים המהממים שלי בטקס קבלת תואר הנדסאי, ואנחנו תמיד ראינו בחיל האוויר שכתוב השמיים הם הגבול. ואני תמיד אמרתי לילדים, לא, השמיים הם לא הגבול, השמיים הם מקפצה. כי עובדה שהגענו גם לירח והגענו לעוד מקומות יותר גבוהים, ופרצנו את כל הגבולות. איך אמרנו פעם? מישהו אמר, ניל אמסטרונג, שצעד קטן לאדם, צעד גדול לאנושות. אז הנה להסתכל, להביט קדימה, להביט לגבי האופק, להביט למעלה, לשאוף, לכוון, לעשות התכווננות גבוהה, גבוהה, גבוהה. השמיים הם לא הגבול, אין גבול. והרבה אנשים השיגו ופרצו והצליחו, אין גבול. אז לכוון גבוה, ואיך אמר האבא, אם יש לך חלום, לך תשיג אותו, נקודה. השמיים הם לא הגבול, הם רק מקפצה. אז הנה, אנחנו אמנם עומדים פה על היבשה, וכבר לראות שהכל פתוח, ויש אין סוף אפשרויות, והכל אפשרי. הרי גם כתוב, ישועת אדוני כהרף עין, דברים יכולים להיפתח ברגע, בשנייה, בהרף עין, ממש כמצמוץ. אז האמונה החזקה נותנת תקווה, ונותנת בעירה, ורצון באמת באמת להצליח. עכשיו, אנחנו בשלב של הכנה למסע, וכשאנחנו פה בהכנה למסע, גם מטוס, כן, אני מגיעה מחיל האוויר, גם כחיילת, גם כמורה, בחיל האוויר, שנים רבות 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 אני בחיל האוויר, ואנחנו רואים פה כדי להכין מטוס, קרב לטיסה, הטייס לא יכול להיכנס לתוך החופה עד אשר מכונאי המטוסים יסיר את כל הסטריפים האלה, והסטריפים האלה כמו שאתם רואים, כתוב עליהם הסר לפני הטיסה, remove before flight. אז המטוס הענק הזה חייב לעבור הכנה לפני טיסה, והכנה זה אומר לבדוק מערכת ולשחרר אך ורק את הנצרה. זה הדבר שתופס את המטוס הזה, זה לא השרוך, הדבר הקטן, הנצרה. ולהגיד לעצמנו, אנחנו, כל אחד מאיתנו הוא אדיר, הוא F-16, הוא מטוס מדהים, כל אדם הוא פשוט יצירת תפארת של בורא עולם. על מה הוא לחוד? על הדבר הקטן הזה. ואם נדע על מה אנחנו לחודים, פשוט כמו המכונאים מטוסים, לשחרר את הנצרה ולעוף. אז הנה, אז זה מה שקרה פה, אנחנו רואים פה שהטייס הזה לא יכול לעלות עד אשר כל הנצרות האלה יוסרו.
מאוד יפה שלטייס יש צוות קרקע, הרי בחיל האוויר יש צוות אוויר ויש צוות קרקע, מי שמכין לו את הכלי הזה זה צוות הקרקע. לנו אין את הפריבילגיה הזאת שמישהו אחר יפתור לנו את הבעיות ואת הפחדים, אנחנו צריכים להתמודד עם זה בעצמנו. אנחנו צריכים לזהות על מה אנחנו לחודים, על מה אני לחוד, ולמשוך ולהתמודד. להתמודד ולהיכנס באתגרים ולקחת את זה באמונה ולעשות את זה. אז המפגש בין הכנה טובה והזדמנות מייצרת הצלחה. והכנה ברמה אישית, קודם כל אנחנו צריכים, ההצלחה מתחילה בנו, להכין תוכנית, אסטרטגיה, גם כשאנחנו נכנסים לרכב שלנו ומבקשים מתוכנת הווייז לאן אנחנו רוצים להגיע, אז ישנו איזשהו תהליך שהמערכת ווייז מחשבת את המסלול, ורק אחרי שהמסלול מוכן, התחל בנסיעה. אז זה מאוד מאוד חשוב להכין את התוכנית, לאן אנחנו רוצים להגיע, מהם הנקודות בדרך, מה צריך, מה הולך לקרות לנו, להכין משאבים יהודיים, מה המשאבים הכלכליים, המשאבים הנפשיים. אנחנו כרגע משתמשים במשאבים הנפשיים והרגשיים שלנו כמשאב. הכנת סביבה תומכת, כמה זה חשוב. הנה ראינו בתחילת המצגת, ההרצאה, איך אבא אמר לילד, לא, אתה לא תצליח, אתה כמוני, אני בינוני, אז גם אתה תהיה בינוני. האבא שבר את הילד. אז הכנת סביבה תומכת ומעצימה. כמה אנשים סיפרו לי שרצו לפתוח עסק, אבל ההורים אמרו, מה פתאום, זה מסוכן, תראה מה קורה. לפעמים סביבה משפיעה עלינו לרעה. אז זה מאוד מאוד חשוב, סביבה שהיא תומכת, ומעצימה, ויש גם מה ללמוד ממנה, וזה מאוד מאוד חשוב. אז הנה, עוד פעם תמונה שיש לנו פה נווטת, כל הסטריפים האלה במטוס הזה, כל עיגול פה זה אומר שהמטוס הזה היה מבצעי, טייסת מבצעית, והפיל למטוס אויב. באמת אנחנו רואים כאן את הסטריפים האלה בכל מטוס. בכל מטוס לא יעלה על מסלול ההמראה, לולא יעבור את כל הסרט, הנה אני צילמתי את הסרט הזה, הסר remove before flight, ואנחנו עושים את הפלייט הזה, ולכל בן אדם, כמו שפה יש מטוס F-15 ו-F-16 ו-F-אדיר, כל מטוס לא ימריא ללא בדיקות וללא הסרה של כל מה שמעכב אותו לטוס, ורק ברגע הזה הוא יוצא לאוויר. ומה אנחנו רואים בתמונה המרגשת הזאת? מבערים מלאים בעוצמה, וזה מה שצריך לקרות לנו כשאנחנו רוצים לפרוץ תקרת זכוכית. במצב מנוחה זה לא יקרה. יש כאן דלק סילוני, מבערים מלאים. אדם שיש לו תשוקה בעיניים, אנחנו רואים את הניצוצות בעיניים כמו שני להבים, כמו מנועים דלוקים. זה נותן את הכוח. ואיך אמר ניר? השמחה, האנרגיה, התשוקה, הרגשות שלנו צריכים להיות מאוד מאוד בתוך, ממש בתאינה, כמו שטלפון בתאינה. אנחנו צריכים להטעין את עצמנו בדלק הסילוני הזה. לא נוכל לפרוץ שום תקרה, גם אם היא תהיה בלי זכוכית, אם לא יהיה לנו אנרגיה. והאנרגיה הזאת מגיעה מהשמחה, מהחזון, מהערך שלנו שנובע מתוכנו, מהייעוד, מהשליחות, מכל מה שהחלקים הגבוהים שיש בנו. אז הנה, אנחנו הולכים להסיר את הפחדים, את כל הפחדים הגנריים, זה היה בהרצאה הקודמת בפארק המושבה, כל מה שמפחיד אותנו, מה שמפחיד אותי לא מפחיד אותך, גם אני בן אדם אנושי והתגברתי על פחדים שלי, ועשיתי את זה, לא אומרת לכם שזה היה קל, אבל זה היה שווה. זה בהחלט היה שווה, התחושה היא מדהימה, מדהימה לעשות את זה ולעבור את הגשר הזה, מפחד לאהבה, להצלחה, לשגשוג, לרווחה, לאושר, פשוט זה שווה את זה. אז כל הפחדים האלה, הפחדים הגנריים, דיברנו עליהם בהרצאה הקודמת, פחד תדמית, מה יגידו עליי, פחד דחייה שלא ירצו אותי חס ושלום, פחד לאבד מקום, לאבד בן זוג, לאבד נוחיות מסוימת, פחד מלהיכשל, פחד מחוסר הוודאות שרובנו פה נמצאים בפחד הזה עכשיו, פחד מחוסר הוודאות. אז הפחדים האלה קודם כל הם גנריים. פחד גנרי מעולם המדע זה אומר שהוא משותף למרבית בני אדם. הפחדים האלה, גנרי,
זה אומר שלכולנו יש את הפחדים האלה. אגיד לכם שגם לי, גם אני מפחדת מה יגידו עליי, גם אני מתרגשת, גם אני מפחדת שידחו אותי. השאלה, אם אני מתמודדת עם הפחד והולכת איתו, מתמירה אותו לאהבה, מזכירה לעצמי למה אני עושה את מה שאני עושה, וזה מרפא את הפחד, תמיד לעבור מפחד לאהבה, וזה ממש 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 מרגש, נותן המון המון כוח. ואז החלטתי להפסיק לפחד. לפני דקה דיברנו על ההחלטה, אז ההחלטה הכי חשובה היא להפסיק לפחד. זהו, אני לא מפחד, אני הולך על זה. איך אומרים? לכי על זה. גם בני ישראל שעמדו מול הים ביציאת מצרים פחדו מאוד, וביקשו ממשה לחזור אפילו בחזרה למצרים. ואז מה בורא עולם אומר לו? דבר אל בני ישראל ויסעו. תעשו פעולה, תפסיקו לפחד ותיכנסו בתוך הים, וראה איזה פלא, כהרף עין נפתח הים. אז להפסיק לפחד, אומץ. אז חיזוק האמונה, חד משמעית אמונה, אמונה וביטחון עצמי, ובורא עולם הוא הכל יכול, אז אם אנחנו מתחברים לחלק האלוקה הזה, אז גם אנחנו הכל יכולים, הרי אנחנו אדמה לעליון, יש לנו את היכולות האלה, קיבלנו את זה, אז ממש ככה, כמו שאנחנו בהורשה מבורא עולם, אין שם גבול, אנחנו יכולים הכל, התחושה שיש לנו גם את היכולת לברוא, אז היא מאוד מאוד מרגשת, מאוד. אני יכול, אני יכולה, זה אפשרי עבורי, זה אפשרי עבורך, זה אפשרי עבורך, את יכולה, לכי על זה. החיים פה נועדו שנחיה אותם עד המקסימום בסיפוק ובאושר ובתשוקה ובחיוך ובשמחה, לכו על זה. אני אוהב, אני אוהבת, המנוע הסילוני הזה זה אהבה. אהבה זה הכוח הכי חזק בעולם. אהבה, כיף לי, אני שמח, חודש אדר עכשיו, פשוט להתלהב, ובתוך המילה מתלהב, השורש הוא להב, להבה, וממש לראות את המבערים ממש בלהבה. ותקרת הזכוכית לזכור כל רגע שזה עובר לילדים שלנו, לזכור, יש פה אחריות הורית. אז חשוב מאוד למה אנחנו רוצים, אז אמרתי למה כי אני הורה. אז אצלי אקוטי מאוד הנושא שאני גם מורה, ולמה אני רוצה ללמד את הילדים שלי, שהם יכולים הכל, שהם יכולים להתקדם ויכולים להצליח, ולתת להם את הכלים, כי יש לי משמעות, יש לי תרומה לאנושות, אני מרגישה שאני צינור, שיש לי מה לתת, הנתינה הזאת היא מאוד מאוד מחזקת אותי, ועוזרת לי להתגבר על הפחדים, וזה מאוד מאוד חזק, אז למי שיש למה, יכול לעבור כמעט, כל איך, ואם קשה לו, אפשר גם לקבל עזרה. אז שימו לב, יש כאן כזאת מטוטלת, שברגע שאחת פוגעת באחת התליונים, מפעילים את כולם. והשאלה הראשונה בעצם היא למה אני רוצה את זה. למה? ולמה ייתן לי אחר כך את ה-how, את האיך, ואת ה-when, מתי, ואת ה-where, איפה, והוא, מי זה יהיה, ומה נעשה, כל ה-WH question יתפטרו ויקבלו את התשובות שלהם, שאני יודעת קודם כל למה אני רוצה את זה. אז אני יודעת למה, כי אני יודעת שאני מונעת מערכים גבוהים, כהורה, כמורה, כאדם שיש לי משמעות ותרומה לאנושות, ממש אני מרגישה שאני צינור, יש לי ממש תחושה חזקה, וזה עוזר לי להתגבר על הפחדים ועל ההתרגשות, ואני אגיד שאני כן, זה אנושי להתרגש, זה אנושי להיות אנושי. אז השאלות שאנחנו נשאל את עצמנו ככה, למה אנחנו רוצים לשבור את תקרת הזכוכית הזאת? למה אנחנו רוצים את הרווחה הכלכלית הזאת? למה אנחנו רוצים את הבן בת זוג הזה? למה אנחנו רוצים? והשאלה השנייה היא, רגע, למה לא? בעצם למה לא? למה לא? למה לא? מגיע לך, כן, למה לא? מכירים את המשפט הזה, רגע, למה לא? והשאלה היא, למה לא אתה? למה לא אני? למה לא את? אם זה יצליח לאחרים, למה שלא יצליח לך? אם זה יצליח למישהו אחר, למה שלא יצליח לך? Why not you? והשאלה הגדולה, why not now? למה לא עכשיו? זהו, אם אנחנו פה על הזום הזה, אני מאמינה שאין מקרה, ועכשיו אנחנו מתעוררים, למה לא עכשיו? ואם לא עכשיו, מתי? זה הרגע. ראה אנוכי נותן לך היום.
אז היום הזה ממש להתעורר על עצמנו, להחליט, לפעול ולדעת שיש לנו ייעוד, שיש לנו שליחות, שאנחנו פה עם מטרה מסוימת, ולקבל מבערים ולהבה ושמחה ולפרוץ את תקרות הזכוכית. ואנחנו צריכים להכין תוכנית. אז אני מורה למדעי מחשב, וכמובן שלכל דבר יש תוכנית, גם בתוכנית בהנדסת תוכנה וגם תוכנית בחיים. אז אני מאוד שמחה שיכולתי להעביר את כל הידע הזה מעולם המדע לעולם הפרטי ולחיים הפרטיים שלי, להכין תוכנית. עכשיו, מה אנחנו רואים בתמונה? Before you start anything, לפני שאתה מתחיל כל דבר, תחשוב איך אתה מסיים אותו. אנחנו רואים פה בן אדם שצבע באדום את הקירות ואת הרצפה, ועכשיו הוא לא יכול לצאת מהחדר, כי הוא לא חשב עד הסוף. איך אומרים? אבל אני לא חשבתי. אז המשפט החשוב ביותר שאני זוכרת עוד כתלמידה, כסטודנטית להנדסת תוכנה, משפט מאוד מאוד חשוב בתוכנה, כשיש פה גם מורים פה, קולגות, אז אתם בטח זוכרים את המשפט הזה, begin with the end in mind, לאן אתה רוצה להגיע, מה יהיה התוצר הסופי, איך זה ייראה בסוף, לדמיין את זה, להרגיש את זה, לחוש את זה, לתכנן את הצעדים, איך זה יהיה בסוף ולגזור מהסוף להתחלה. ממש לראות את התמונה בחיזיון, ממש לראות את זה, לדמיין את זה, להרגיש את זה, איך זה ייראה אחרי שאני אשבור את תקרת הזכוכית, אחרי שאני אקים את הבן בת הזוג שלי, שאקים משפחה, שאמצא את המקום עבודה המכבד, המתגמל, המעריך שלי, שאני אמצא את הבית המתאים שלי, לדמיין, לראות את זה ממש בצורה ממש מוחשית. וזה מאוד מאוד חשוב להכין מטרות. אתה לא יכול לפגוע במטרה אם אתה לא יודע מה יהיה. זה מאוד מאוד חשוב. אם אנחנו לא יודעים לקראת מה אנחנו הולכים, אז אנחנו לא נדע, לא נפגע במטרה. אז להגדיר מטרה זה מאוד מאוד חשוב, כי מטרות הן כמו מגנט. מטרה, אם דיברנו על המטוסים וראינו שם את המטוס שיש לו 7 הפלות, הטילים הם מבויתים מטרה, יש להם התביות על מטרה, והטיל יחפש את המטרה וירוץ אחריה עד שיפגע בה. זה נקרא ממש מטרה היא כמו מגנט. ברגע שיש לי מטרה, בורא עולם יחד איתי, הולך איתי ומגשים את המטרה הזאת. לגמרי, אתה מרגיש שאתה פשוט חלק בבריאה הזאת. יש לי מטרה ראויה שהיא טובה, שהיא בערך גבוה, אין, היקום יעזור, בורא עולם יעזור, אנחנו נקבל אנשים מדהימים שיופיעו ויעזרו לנו. פתאום יופיעו המשאבים. כשהערך הוא חזק, הכל מצליח. הכל מצליח, לגמרי. אז מטרות הן כמו מגנט, הם מושכים את הדברים שעוזרים לכם להתגשם. אז קביעת יעדים, מי שחושב להתחתן, יופי, יגיד מתי. מי שחושב להגדיל את השכר שלו, יופי, יגיד מתי. ובכמה. לכתוב, לא לפחד, להגיד את זה בכל רם. הכתיבה הזאת, לכתוב את זה, ממש לכתוב את זה כמו חוזה. המילה חזון היא באה כמו חוזה. כתיבה, גם לוחות הברית נכתבו. למה? יכלו להיאמר, אבל הם נכתבו כדי שיהיה להם תוקף של חוזה, והם הופכים להיות ממשהו שהוא אבסטרקטי לקונקרטי. זה מה שנקרא להפוך את הדבר המופשט למוחשי, שאפשר ממש לחוש אותו, ופשוט להסתכל עליו כל הזמן, להפוך דברים אבסטרקטיים לקונקרטיים, לרשום מה היעדים, מה אני רוצה להשיג, מה עם התחנות בדרך, לפתוח יומן, לתת יעדים. זה לא אומר שאנחנו בדיוק נעמוד ביעדים, אבל יש שם יעדים, וזה כמו הטיל שמבוית מטרה. ועכשיו אנחנו נמצא את המטרה, כי הגדרנו יעדים והגדרנו דברים ברורים. עכשיו, אם אתה מדבר על זה, זה חלום. אם אתה מדמיין את זה, זה אפשרי. אמר את זה וולט דיסני. אם אתה מדמיין, זה אפשרי. אם אתה יכול לדמיין את זה, זה יכול להיות בר ביצוע. אבל אם אתה קובע מטרה, זהו, אתה כולך בהתכווננות לקראת המטרה. אז אם אתה קובע מטרה, זה כבר הופך להיות אמיתי. וככה זה נראה. עכשיו, כדי שאנחנו נקבע מטרות רציניות וקונקרטיות ומוחשיות, יש מודל שמגיע מעולם האימון והוא נקרא מודל חכם.
מודל סמארט. מה זה אומר מודל סמארט? שהמטרה שלי צריכה להיות ספציפית ממש, כמותית. זה אומר שאם אני רוצה להגדיל את השכר שלי, אוקיי, לכמה? לא להגיד אני רוצה להרוויח יותר, אתה רוצה להרוויח יותר? אוקיי, קח שקל זה יותר. כמה בדיוק אתה רוצה להרוויח? תהיה ספציפי. אם בן אדם רוצה לרדת במשקל, אוקיי, כמה הוא רוצה? להיות מדויק, ברור. כמה? מטרה כמותית שאפשר, מה אמרנו? המטרה היא הולכת להיות מוחשית, אז אפשר יהיה לחוש אותה, לראות אותה, לבדוק אותה, למדוד אותה. הנה, measurable, ניתן למדידה. achievable, המטרה בכלל הגיונית, היא רלוונטית בכלל, היא ברת השגה בכלל, אז לדעת אם מטרות הן באמת רלוונטיות, אם מתאימות לה גם למציאות, או שאנחנו באמת זה לא רלוונטי. אז אם אנחנו נעשה פה מודל חכם, שיש בו גם זמנים, ממש לפתוח יומן ולתת זמנים, מתי אני הולך לעשות את השלב הזה, מתי אני הולך לממש את המטרה השנייה שלי, יש מצב שאנחנו, אם לא נפרוץ את תקרת זכוכית, אז נדחוף אותה, וכל מתיחה של הגבול הזה, הגבול של תקרת הזכוכית, זה כבר פריצה. אנחנו לא צריכים עכשיו להיות האסטרונאוטים שמגיעים לחלל. כל התגברות על עוד אתגר, על עוד התמודדות עם פחד, זה עוד פריצה, ועוד התקדמות, ועוד התקדמות, ועוד התקדמות, וככה באמת אנחנו מגיעים גבוה, גבוה, גבוה. אז המודל הזה נקרא מודל סמארט, הוא מודל חכם, ואנחנו נוודא שאנחנו מקיימים פה את כל האותיות האלה, specification, measurable, achievable, relevant ו-time. מהו התאריך היעד? בחרתם להתחתן? יופי, לכו תזמינו מקום באולם. לקבוע מציאות, מה שנקרא ליצור מציאות, מה שנקרא לעשות כלי. אז המטרות הן מביאות אותנו לעשיית כלי. ואז הדברים, במקום שהם ישתתו ויהיו אבסטרקטים, הם הופכים להיות קונקרטיים, מוחשיים, וכמה התרגשות יש כשלבן אדם כבר יש תאריך לחתונה. זהו, מתחילה להיות פה כבר בעירה, דלק סילוני. מה זאת אומרת? אנחנו מכוונים כבר למטרה. אז יש גם מודל שמגיע מעולם ההתפתחות האישית שנקרא RPM. RPM זה אומר מה המטרה, מה התוצאה הרצויה שאני רוצה להשיג, למה אני כל כך רוצה, כי הלמה הזה זה דלק שנותן את האנרגיה, את הכוחות, את כל היכולת לפרוץ את תקרת הזכוכית, ו-massive actions, לעשות פעולות. איך אמר בורא עולם, אמר למשה, דבר אל בני ישראל וייסעו, יעשו פעולות, לפעול, זה לא יקרה מככה פתאום, לעשות פעולות. אז זה ממש ככה מה שנאמר כאן במודל הזה RPM. ואשא עיניי אל ההרים. גם אנחנו אומרים, אשא עיניי אל ההרים, למשהו שהוא מוחשי, שהוא פיזי, שאני רואה את ההרים. לא נאמר אשא אליי אל הגלקסיה, אלא למשהו שהוא פיזי, שאפשר לראות אותו גבוה, גבוה, אל ההרים. ואתה לא יכול לעצור בן אדם שיודע לאן הוא רוצה להגיע. הוא נהפך להיות טיל מבוית מטרה. אי אפשר לעצור אותו. יש כזה מושפט כזה שהוא לא רואה בעיניים, הוא יודע, יש לו מטרה, הוא מרוכז בעצמו. וכשהעיניים ממוקדות על הפסגה, גם אם הרגליים יהיו למרגלות ההר, הם ימצאו את הדרך להתחיל בטיפוס. אבל אם העיניים ממוקדות ברצפה, גם אם נהיה 20 מטר מהפסגה, הרגליים ימצאו את הדרך להחזיר אותנו לנקודת ההתחלה. כמה פעמים התחלנו ועשינו נסיגה. התחלנו משהו וחזרנו בנו. כי העיניים ירדו מהמטרה. העיניים כשממוקדות על הפסגה, על המטרה, על מה אנחנו רוצים ולמה, ולהתחבר לחזון ולמשמעות שלנו, אנחנו נגיע לפסגה. אנחנו בפירוש נעשה את זה. אז הנה התקדמנו להתנהלות תוך כדי ובזמן המסע. אז בואו נסתכל איך אנחנו מתנהלים בתוך המסע. אז כמו שאמרנו הרגע, לפני שנייה, לראות את המטרה מול העיניים. לא להוריד את העיניים מהמטרה. אם צריך לשים את זה במקרר, לתלות את זה על הקיר, לראות את המטרה מול העיניים. לראות ולחשוב אמת בלי קשר למראית עין. בני ישראל שעמדו ליד המים ביציאת מצרים, ראו ים.
אז לחשוב אמת בלי קשר למראית עין, והופ, הים נפתח. לחשוב אמת. ליישם את התוכנית, יש לנו תוכנית שהכנו אותה, ואם אנחנו צריכים עזרה, אז מתייעצים ומקבלים עזרה מאנשי מקצוע להכין אסטרטגיה. זה מאוד מאוד חשוב, להכין אסטרטגיה, להכין תוכנית, ולכבד את התהליך, להבין שיש תהליך, והדברים יקרו בשלב מסוים, בכמות זמן מסוימת. אני אומרת שגם הריון זה תהליך שלוקח 9 ירחי לידה, ואי אפשר לקצר את התהליך אם ניקח 9 נשים וכל אחד תהיה בהיריון בחודש, נכון? זה בלתי אפשרי. הריון לוקח 9 חודשים, אז לכבד ולבטוח בתהליך, לעשות מה שנקרא trust the process. יש פה תהליך ואנחנו צריכים לכבד אותו, ולא אינסטנט, אוקיי, זהו, נו, ולמה זה לא קרה? ונו, ואז לעשות נסיגה, להחליק בחזרה את כל מה שעשינו. אז זה מאוד מאוד חשוב, לשבת פה עם אנשי מקצוע, כל אחד עם הידע שלו, עם התחום ההתמחות שלו, לעשות ממש סיעור מוחות, ולעשות את התהליך הזה. להיות גמישים לשינויים, גם בווייז, אם אנחנו נתקלים תוך כדי נסיעה באיזשהו מחסום בדרך, פקק, אז מחשבת מסלול מחדש, וגם אומרים לנו, הזמן ההמתנה בפקק הוא, אז אנחנו באמת נכבד את התהליך, נהיה גמישים לשינויים, נהנה מהדרך, נצעד בה, כמו שניר אמר, בשמחה ובהתלהבות. וכמובן שאנחנו נשתמש ונעזר בסביבה התומכת והמעצימה לכל אורך הדרך. גם כשנגיע ליעד לא נשכח מי היה שם בשבילנו. אז בבקשה, טים. אנחנו מגיעים, הרבה אנשים פה מעולם התעשייה, מעולם ההוראה, אנשים עובדים בצוותים. בעולם ההייטק יש צוות פיתוח ויש צוות תכנתים ויש צוות שיווק ועובדים כצוותים, וצוותים זה דבר מאוד מאוד חשוב. טים זה ראשי תיבות, אתם לומדים פה המון ראשי תיבות שמגיעים מעולם ההתפתחות האישית. Together everyone achieve more. ביחד כל אחד משיג יותר, השלם עולה על סך כל חלקיו. ואני אומרת שגם בגימטריה, יד בגימטריה זה 14, עוד יד זה עוד 14, ביחד 28, ובגימטריה 28 זה כוח. אז ככל שניתן עוד יד ועוד יד ועוד יד ועוד יד ועוד יד, יהיה לנו עוד כוח ועוד כוח ועוד כוח. וכמובן שזה נותן לנו המון מוטיבציה ושמחה. תראו כמה הם שמחים פה שכולם ביחד. ויש את המושג הזה שמגיע מעולם האימון, שאומר שיש דבר כזה שנקרא חוק החמישה. מה זה אומר חוק החמישה? תסתכלו על 5 האנשים הקרובים לכם ביותר, שאתם באינטראקציה איתם יותר, בתדירות יותר גבוהה, אתם הממוצע שלהם. הממוצע שלהם בשכר, הממוצע שלהם בהתפתחות האישית, הממוצע שלכם בהצלחות שלכם. חוק החמישה, שימו לב שגם פה בשקף יש פה 1, 2, 3, 4, 5. ואני, שאני מאוד מקווה שגם אני חמישית של מישהו אחר, אז אני מאוד משתדלת להיות חמישית מאוד מועילה, ואני יודעת שאני חמישית של מישהו גם, של המשפחה הקרובה שלי. אז יש דבר שנקרא חוק החמישה, וסביבה היא נותנת לנו כוח רצון ואנרגיה, וזה פשוט מדהים. אז אחת ההחלטות הקשות שיקרו לנו בתהליך המסע הזה, זה שלפעמים בטיפוס יהיו החלקות. גם למטוס, מי שטס פעם בעבר יודע שלפעמים יש בום, כיסא אוויר, וזה קורה, שיש פתאום נפילה, איבוד גובה, כיס אוויר, וגם בחיים פתאום יש אתגרים ואנחנו מחליקים, ואנחנו נמצאים פה בתקופה מאתגרת עכשיו בקורונה, והרבה מאיתנו עשו, להחלקה, החליקו, וזה קורה. אז ההחלטות הקשות, האם אנחנו מוותרים, או האם אנחנו מנסים חזק יותר, וגם זאת החלטה. אז איך להתנהל ברגעי משבר? אז אמרנו עוד פעם, לא לאבד את החזון, לא לאבד את מראית העין למה אנחנו רוצים להגיע, לא לאבד את הדרך. מכשולים הם הדברים המפחידים שאתה רואה ברגע שאתה מוריד את העיניים מהמטרה. אז גם אנחנו עוברים אתגרים, גם אני עוברת אתגרים, כולנו באותו אוקיינוס,
אני לא אומרת שכולנו באותה סירה, ממש לא. יש אנשים שמתנהלים אחרת על הסירות שלהם, אבל כולנו תחת אותם האתגרים, ואנחנו בוחרים להתגבר עליהם ולהבין שהמצב הוא זמני, ולראות מה יקרה אחר כך, ולקוות ולהיות בתקווה ובאמונה ולהיות בעשייה ובתרומה ולהיות הביחד. ומה שניר קובי עשה פה זה מדהים, שהוא כינס אותנו כאן להיות ביחד ובכוח, ולהראות לנו כמה עם ישראל חזק ומתגבר על כל האתגרים שבחוץ, והלב שלנו הוא לב אחד ועם אחד, ועם ישראל חי, וזה ממש מחמם את הלב ומרגש אותי כל פעם מחדש. אז מכשולים הם הדברים שאנחנו מורידים את העיניים מהמטרה. עצירה, מותר לעצור, זה בסדר, מותר לעצור, מותר לתדלק, מותר למלא אוויר, מותר לבדוק מים ושמן, זה בסדר, מותר לעצור להתרעננות, זה בהחלט אפשרי וזה בסדר תקין לחלוטין. לעצור למנוחה, להתבוננות, אפילו בכביש 6 באוטוסטרדה, יש לכם תחנות אלונית להתרעננות. זה דבר שהגיוני, עייפתם, עוצרים, מתדלקים, עושים חישוב מסלול מחדש, ממשיכים. לא מוותרים, ממשיכים. ואם צריך לשנות נתיב, משנים נתיב, אבל לא את המטרה. וזה מאוד מאוד מרגש. לעצור, להתבונן, לתקן, לעשות fine tuning ולהמשיך לפעול. ה-massive actions, פשוט להיות בעשייה. לזכור, דבר אל בני ישראל וייסעו, לנסוע, לעשות פעולות, להיות בעשייה, לחשב מסלול מחדש ולצאת לפעולה מתוך זה שאני רואה את התמונה המנצחת ממול העיניים, לראות את זה בבוא עיניכם, ממש ככה, ראה אנוכי, גם בורא עולם מבקש מאיתנו, ראה, להפעיל את חוש הראייה כמה הוא חזק. ומה קורה כשאני באמת נשברת? אז when you feel like quitting, יש רגעי שבירה, זה אנושי, אנחנו בני אדם, אז תמיד לזכור למה בכלל התחלתי. הרי אם יצאנו לדרך, היה לנו סיבות למה, ואם אני יודעת למה, אז אני באמת נזכרת למה התחלתי, ומקבלת כוחות מחודשים. אנשים לא מאבדים את הדרך. People lose their why, when they lose the way, הם מאבדים את הדרך כשמאבדים את ה-why, שהם שוכחים למה הם בכלל התחילו. אז people lose their way, את הדרך שלהם, when they lose their why. להזכיר למה התחלתי, למה יצאתי לדרך, למה תדלקתי בכלל, למה התארגנתי כדי להגיע ליעד הזה. אז לא לשכוח למה. אז גם בני ישראל כשעמדו על סף ים סוף, להזכיר להם למה בעצם ברחתם מהמצרים. אז ברור לכם שלא לאבד עכשיו תקווה ולהישבר עכשיו. ומה שאנחנו רואים פה בתמונה זה קצה קרחון. ואתם יודעים, יש כזה מושג שנקרא, זה רק קצה הקרחון. אז מה זה אומר הביטוי הזה, זה רק קצה קרחון? זה אומר שמתחת לפני המים יש שם עוד קרחון גדול שאנחנו לא רואים אותו. אז זה מה שאנשים רואים. אנשים יראו את ההצלחות שלכם, אנשים יראו את הדיפלומות שלכם, יראו את ההצלחה הכלכלית שלכם, את השגשוג שלכם, ואת זה כולם רואים. אבל כל מה שקורה מאחורי הקלעים, את כל המאבקים והאתגרים וההתמודדויות, אנשים לא רואים, לא מלמדים אותנו, אנחנו רק רואים את ההצלחות. לכן זה מאוד מאוד חשוב שאנחנו עוברים את התהליך. וכמו שאמרתי, trust the process. יש כאן תהליך ואי אפשר לקצר אותו. להבין שזה חלק מהתהליך. ואם אנחנו עוברים עכשיו אתגרים, זה חלק מהתהליך. להגיד שגם הצבת מטרות זה חלק מהתהליך, וגם לעשות, לאכזב אכזבות זה גם חלק מהתהליך. ג'ים רון אומר, discipline your disappointments, שנהיה במשמעת עצמית על האכזבות שלנו. discipline your disappointments, להסביר שאוקיי, יש כרגע אכזבה, זה זמני, זה רגעי, ממשיכים להתקדם לעבר המטרה. אנחנו תמיד רואים פה, הנה דוגמה, שאם אנחנו באנו לקרקס והיינו כאן על הבמה, ראינו פה את האדם הזה שהוא לוליין ויכול להעיף את 5 צלחות, אנחנו לא ראינו את כל השלבים שהוא שבר אותם בדרך.
וזה דבר שאני מלמדת את הילדים שלי ואת התלמידים שלי, שיש כאן תהליך. מה שאתם רואים פה הצלחה, היה פה תהליך שאולי לא ראיתם אותו, ואם נשברה לכם הצלחת, יופי, זה חלק מהתהליך. ואם תלמיד נכשל, יופי, בואו נלמד. אני אומרת שכדי להצליח בחיים זה לא או שהצלחת או שנכשלת. לא, שימו לב בשקף פה ליד, כל כישלון מקרב אותנו להצלחה. וזה דבר מאוד מאוד חשוב. כל פעם שנשברה פה צלחת, הבן אדם הזה עלה והתקדם והגיע לקרבת, איך זה נקרא? לקדמת הבמה. אז זה ממש ממש מרגש להגיד את זה לילדים, מה ראינו בתחילת המצגת שהאבא אומר, לא, אני נכשלתי, אז גם אתה תיכשל. חמור, ממש חמור. אז אני אומרת עוד פעם, להגיד לילדים, להגיד למשפחות שלנו, להיכשל זה טבעי. אני אומרת שיש כזה ביטוי שנקרא to fail forward, להיכשל קדימה, כי שימו לב, כל כישלון קידם אותו קדימה. להיכשל קדימה, fail forward, להיכשל קדימה ולהצליח ולהבין שזה חלק מהתהליך. ומאוד מאוד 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 חשוב לא לחכות רק לסוף. רק כשאני אגיע למטרה, רק אז אני אהיה שמח. כשאני אשיג את המשרה הזאת, אז אני אהיה מאושר. כי אז מה שזה עושה לנו את ההרגשה שאנחנו לא מאושרים, אלא רק בתנאי. וניר קובי אמר בהתחלה ששמחה צריכה להיות שמחה אמיתית ללא תנאי. שמחה ככה, כי זה פשוט מאוד מצווה גדולה להיות בשמחה, והדגש הוא על התמיד. והיום אנחנו עומדים באתגר של התמיד. זה קל מאוד להיות שמח שיש לך את הכל ושהכל טוב והכל יפה. להיות בשמחה תמיד. ואם זאת מצווה, אז וואו, בואו נמלא את המצווה הזאת, זה כזה יפה, תמיד. אז לא להיות גאים בעצמנו רק בתנאי מסוים כשנגיע למטרה, אלא על כל צעד, לחגוג כל צעד, לחגוג כל חלק בתהליך, במסע הזה, ליהנות מהמסע, להתרגש ממנו, להתלהב ממנו. זה מסע שיביא אותנו אחר כך לפסגה הבאה. זאת אומרת, אם אנחנו נשיג עכשיו את פסגת ההר, יופי, אנחנו נמשיך לפסגה הבאה. אז אותו שלבים ישמשו אותנו לשלבים הבאים, אז לא לחכות רק כשזה יקרה, הכשה הזה מביא התניה, ואנחנו נהיה לחודים בתנאי הזה. אז פשוט מאוד להגיד כל הכבוד לי שהתקדמנו, כל הכבוד לילד, לא רק שהוא הביא את התעודה, אלא על כל יום שהוא הכין שיעורים, שהוא הגיש את המבחן, שהוא קם בזמן, שהוא השתתף, על כל יום, על כל שלב, על כל צעד וצעד. והנה אנחנו מגיעים פה לסוף שלנו, וזה אומר למה? הגעת ליעד. ולמה שמתי את זה כסעיף? כי זה מאוד מאוד חשוב איך הגעת ליעד. האם הגעת ליעד מרוצה, מאושר, עם תחושה של הגשמה, של שגשוג, של וואו, של הרגשה שוואו, אתה עשית פה עכשיו משהו גדול, יש סיבה שהנשמה שלך ירדה פה לעולם, וואו, עשית את זה, מילאת את השליחות שלך ואת הייעוד שלך, או שזה לא מספיק לך. אז הכוונה פה, הגעת ליעד, גם זה שלב שצריך לטפל בו ולהתייחס אליו. I did it, עשיתי את זה, יופי, כל הכבוד. עכשיו השאלה היא כזאת, להצליח, ראיתם, יש פשוט מודל אלגוריתמי להצלחה, מה שאנחנו קוראים לזה The Science of Achievement, מדע ההצלחה, מדע של ההישגים. תציב מטרה, אנשי מקצוע יגידו לך מה לעשות, איפה לשלם, למי לפנות, איך לקנות, מה לקחת, ממי להלוות, הכל, יגידו לנו הכל, יש אלגוריתם מובנים איך להשיג הצלחות בחיים. זה נקרא מדע ההצלחה, The Science of Achievement. מצד שני, באותו מטבע, יושב לו The Art of Fulfillment, אומנות ההגשמה. שימו לב, אומנות ההגשמה, fulfillment, והמילה fulfillment, full, מלא. האם אני מרגיש מלא?
הרי כל ערב שבת כשאנחנו עושים קידוש, כן, אנחנו ממלאים את הכוס שהיא תהיה בפול, שיהיה גלישה אפילו מהיין של הקידוש, שנהיה בפולפילמנט, להזכיר לנו בכל ערב שישי את המושג הזה של הגשמה, אומנות ההגשמה, שאתה שמח בחלקך, אתה מאושר, אתה מודה לבורא עולם על מה שיש לך, אתה בהודיה, אתה בשמחה, אתה פשוט בוחר בחיים ובהתרגשות, וזה פשוט אומנות, זה לא מובן מאליו. אנחנו נמצאים עכשיו, ניר אמר, בחודש אדר, ערב חג פורים עוד מעט. אז אני שואלת אתכם, ואני תכף יענו לכם, מה בין עד לא ידע לבין הגשמה עצמית? למה כתוב במגילה שאנחנו צריכים להיות משתה, לאכול ולשתות עד לא ידע? אז עד לא ידע שיהיה לנו סובה נפשי, סובה פיזי, שנוכל ככה להירדם בנוח, בכיף, עד לא נדע מי היה המן, לא נדע מי היה מרדכי, מה שנקרא אנחנו בפולפילמנט. ועכשיו שימו לב איך השתנה הפולפילמנט. מקודם הוא היה בפולפילמנט, ועכשיו הוא בפול רגשי, פיל. פול-פיל, הרגש שהוביל אותנו מתחילת המסע הזה. הרי איך פרצנו באנרגיה? אנרגיה באה עם שמחה, עם התלהבות, עם שליחות, עם ייעוד, עם הגשמה עצמית. ואז יש לנו הרגשה, פיל. ההרגשה הזאת מלווה אותנו לכל אורך הדרך. אדם שלא מרוצה אחרי שהוא השיג, וואו, אז יש פה בעיה, הוא לא יהיה מרוצה. הוא השיג, אבל הוא לא היה מרוצה. וגם אם הכוס שלו הייתה בפול, זה שהוא לא שמח בחלקו, זה שהוא לא מרוצה, יש שם חור בכוס, ואז היא מתרוקנת עוד הפעם, ועוד פעם, מה שנקרא, הכלי שלו לא סגור, לא אטום, ואז הוא לא בפול. ואם הוא לא בפול, הוא גם לא יהיה בפיל. לכן כל הזמן יש שם רפיל, למלא כל הזמן הוא לא מרוצה. תמיד צריך למלא שם כל הזמן, יש שם בור ללא תחתית. אז זה ממש ממש חשוב שרק אלה שלמדו את כוחה של אמפתיה, חוסר אנוכיות ותרומה לזולת, ידעו את האושר הגדול של הגשמה עצמית, ויחוו עד לא ידע כל השנה ולא רק בחג פורים. אז אם שאלתם אותי, מה, את לא מתרגשת? בוודאי שאני מתרגשת. מה, אין לך פרפרים? בוודאי שיש לי פרפרים. מה שמניע אותי זה התרומה לזולת, חוסר האנוכיות, הרצון לתת את הערך שלי, להיות צינור, להביא את האהבה, את הרצון לחבר, להיות ביחד, יד ועוד יד, וגם המילה עידוד היא כוללת בתוכה עוד יד. אז כל אחד מאיתנו זקוק לעידוד, כל אחד זקוק מאיתנו לעוד יד, שיהיה לו כוח, אנרגיה, עצה, בינה, חוכמה, השראה, מאוד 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 חשוב. אז הגעת ליד לשאול את עצמנו, האם הכוס שלי אטומה, אני שמח בחלקי? איזה הוא השיר השמח בחלקו? כל העשירות לא שווה אם בן אדם לא שמח בחלקו. ואז אנחנו מרגישים באמת שניצחנו, באמת שהגשמנו, באמת שאנחנו מודל לילדים, ואני אומרת את זה, אני אימא גאה, ואני אומרת את זה, אני מורה ומחנכת גאה, והתחושה שיש לי מה לתת מרוממת אותי, מאירה, נותנת לי דלק סילוני, ואם ראיתם את המבערים של המטוס סילון, זה ממש ככה, בחיוך, באהבת האדם, בתרומה לעולם. ואנשים שהם מאושרים, זה לא אלה שיש להם את הכל, ממש לא. זה אלה שאומרים תודה, שאומרים מודה אני, זה לא מובן מאליו, שום דבר לא מובן מאליו. לכן מאוד מאוד חשוב, האושר קשור מאוד מאוד להודיה, להגיד תודה. ואיך זה מרגיש? אמרתי לכם שאנחנו נפגוש את הנשר, פגשנו אותו בתחילת ההרצאה, ואנחנו נפגוש אותו עכשיו בסוף ההרצאה, את העית שהתגבר על הפחדים, והתגבר על האתגרים, ועבר מסע, ואף אחד לא אמר שזה היה קל, אבל ביחד עם סביבה תומכת, עם אנשים שאוהבים אותו, בשיתוף, באחווה, בעם אחד וכוח אחד,
אז הוא הצליח להתגבר והגיע לגבהים גבוהים, וככה זה נראה. אז הנה, אני מזדהה עם בעל החיים הזה, עם העית, ובאמת שימו לב, גם אני בחרתי לי את אותו סמל של העית. אנחנו משולים לעית, עם ישראל הוא מלך העופות, להיות גבוהים וחזקים ולהתרומם מעל האתגרים. ואני אומרת, איך אפשר להתמודד עם אתגרים? פשוט מאוד, ככל שאנחנו מתפתחים וגדלים, הם נעשים קטנים. זה לא שהם נעלמים. היחס, הגובה שלנו, ההתפתחות האישית, הכלים שלנו לחזק את הכנפיים, להגיע לגבוהים גבוהים. ושימו לב שבגובה הזה כבר לא צריך באמת להתאמץ, כי בגובה הזה כבר יש טרמיקות, ואפשר כבר לדעות וליהנות מהנוף, וליהנות מהאוויר, וליהנות מהדרך שבאמת עברנו יחד. אז אם אתם זוכרים, בתחילת ההרצאה היינו בנתב"ג, ואנחנו נכנסנו שם לטיסות יוצאות, אז אני מנחיתה אותנו בחזרה, והגענו פה ליד למי שמזהה פה שער הניצחון בפריז, אמנם נתב"ג סגור, אבל אנחנו עשינו ככה, דמיינו, ואנחנו נוחתים בשער הניצחון, והתחושה שאנחנו ניצחנו, וניצחנו את הפחדים, וניצחנו את האתגרים, זו תחושה מהממת, והתחושה שאנחנו נותנים מודל לילדים, התחושת האחריות והמנהיגות הזאת, היא מרגשת מאוד מאוד מאוד, ויש פה הורשה לילדים לעתיד. אני מרגישה שאנחנו עושים פה משהו משמעותי, איזה עולם אנחנו משאירים פה אחרינו. יש כאן ממש ממש אחריות ומסירות וערכים מאוד מאוד חזקים, ואין שום סיבה בעולם שלא נצליח, כי כשהערך גבוה ואנחנו נהפכים להיות ממש דוגמה ומודל, אנחנו מקבלים את הכלים בתעשייתא דשמיא. אז אני מודה לכם מאוד, ואני מזמינה את ניר לסכם פה את ההרצאה. תודה, תודה רבה, תודה רבה לכולם. טוב, באמת מדהים, מדהים, ואני רואה גם תגובות נפלאות בצ'אט. וואו, איזה תגובות יפות כתבתם. אני לא יודעת, אני הולכת לראות. כדאי לך לראות. עכשיו גם פתחנו את המיקרופונים, מי שירצה לשאול או להגיד יכול לפתוח את המיקרופון. מיד אני אכתוב גם בצ'אט, אנחנו נעלה את הקישור לכל הערוצים שלנו, גם קבוצות וואטסאפ, גם פייסבוק, גם טוויטר, יוטיוב, הכל, אתם מוזמנים להתחבר. אז שוב, יהלומית, תודה רבה לכולם, גם אלו שבארץ וגם אלו שבחול, כמה חברים פה שמצטרפים, חברות, תודה. אז שבאמת נזכה יהלומית ליישם, הלוואי, כמה שיותר, שנזכה ליישם לטובה. הנה, בבקשה, יש לכם פה את הקישור כבר בצ'אט, מוזמנים להתחבר, שני קישורים, אחד וואטסאפ ואחד של כל הדרכים, והמיקרופונים פתוחים, מי שרוצה יכול ללחוץ ולפתוח, בבקשה. בשמחה רבה. אני רוצה להגיד לך שההרצאה הייתה פשוט מדהימה, וואו. ואנחנו רוצים לשמוע אותה שוב. מדהים, יהלומית. פשוט מדהימה, וכל הכבוד, ממש. אני פשוט נפעמת מכל מילה ומילה שהיא אומרת, וזה ממש, היא גדולה מהחיים, באמת. יהלומית, מדהים. הנה, כתוב פה יהלום, כתוב פה בצ'אט, הנה, תראי. אז יהלום הכשמה היא יהלום. אז אני אגיד לך, שאלתי את אמא שלי, זיכרונה לברכה, מדוע קראת לי יהלומית? אז אמא שלי אמרה לי שיהלום זה לא משהו שיוצקים אותו כמו זהב למשל. אז היא אמרה לי שכל החיים, יהלומיתי, את תלטשי
ותלטשי ותאירי את העולם באור גדול, ואני ממש מתרגשת מאוד מאוד, אני ממש ריגשת אותי עכשיו ממש הדמעות, אז הנה זה ללטש ולהאיר את העולם באור גדול. ואני ממש מרגישה שאני